אדוני ראש הממשלה ושר הכלכלה, יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת... והתעשייה. והתקשורת. מה עם העבודה? הגדרת אותי כאחד שלוחם בעד, נגד המונופולים ובעד התחרות. עד שיוצא לי פרגון. 100%. תודה רבה, איתן. קודם כל, אני מפרגן לך שפרגנת לי, זה טוב מאוד. יפה. זה יפה. קורה. הסיר של נפתלי עלה על גדותיו. אילן הוא הסטנדאפיסט המוכשר ביותר בכנסת ישראל. אם מדינת ישראל תיאלץ לא לעמוד במתווה כפי שהוא... אין גז. בבקשה, חברים. אגב, אומרים עדות מזרח, רובם לא באו מהמזרח בכלל, באו מה... מה? שכל אלה שהגיעו מצפונה והגיעו מהמגלב. מגלב זה מערב. בדיוק. אלה שהגיעו ממזרח אירופה הם הערבים. ואני... מדלגת ורוצה לצטט את הרב קוק ורוצה לומר בציטוט שלו, אני לא יכולה לסיים היה אצל הרב קוק שהמשפטים שלו הם ארוכים שבתוך לא קצר אדוני יסיים בבקשה אבל יש לי עוד 15 שניות אתה עכשיו לקחת לי מיני 15 שניות אני ברצף מחשבתי עמוק תודה רבה חבר הכנסת גטס תודה רבה לא, תן לי לסיים אני נותן לך 10 שניות למשפט סיכום היית ב-15 שניות, תן לי 15 שניות כל ההליך הזה הוא פשוט מגוחך יש לי עוד 14 שניות ארתי תשומת ליבך, שתתכנני את הזמן נכון. אני מקווה מאוד שאצליח לסיים את הטיעון בזמן. אבל אני לא חושב שהמסמוך... רק הערה אחת, ראש הממשלה. טוב, לגבי המסמך... מפריע ברשות. המסמך... לא, זו פעם אחרונה גם שאתה מפריע. לא, לא, אני... ברשות או לא שלא ברשות. אני ביחד עם ראש הממשלה. אני לא יכול עכשיו להתעקש, רק עד שלא נצא מהתשובות. אל תענה, דוד, אני אוציא אותך עכשיו. אתה התכוונת לומר. אוקיי. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.